טוב, יש לי מסר לכל אוהדות מכבי חיפה. כשאתם מגיעות לאצטדיון, בבקשה, בבקשה בשבילי, תתאפקו קצת, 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 ותכניסו את הטלפון לכיס. איפה גדל דור מלול, יודעת? בקבוצה? בהפועל חיפה. לא, איפה שחק בנוער? מכבי... תל אביב? טוב, יפה. קחי עדן. נועה. מתי הפעם האחרונה שניצחתם דרבי? 2018. לא, 2020. 2018! 2020 עם הגול... 2018! את מתווכחת עם המנחה? 2020 עם הגול של סרדל שם, 2-1, דקה 90. דרבי! היה לי בראש גביע!